נתוני דם. אמרו לי שבמידה ויקנו את קורטיזון, התופעה יכולה לגרום לעיוורון, ולכן פשוט להסתדר עם המצב כמו שהוא. להמשיך לסבול. זה שקר. לניר נותרו עוד 7 חודשים עד תום שירות הקבע. במשך כל הזמן אף אחד מרופאי הניסוי לא מבצע מעקב רציני, גם לא נותן לו טיפול יעיל. כשניר יוצא לאזרחות, הוא לגמרי לבד. לא רק שלא פונים אליו ושואלים אותו ועוקבים אחריו, אלא שמסתבר שבכלל לא היה מנגנון לעקוב אחרי תופעות כאלה, כאילו שמדובר גם, לומר את האמת, גם בכלבים או בחיות ניסוי, מן הראוי שיעשו מעקב אחרי תופעות הלוואי ולא יזנחו את זה כאילו שזה דבר שלא יכול להיות. פרופסור בנפיץ' הוא רק אחד מתוך תריסר רופאים שאליהם פנה ניר באופן פרטי כדי לקבל טיפול. וכל רופא העבירו אותי לרופא אחר ברגע שהוא הבין שמדובר בניסוי. כולם אמרו לי, אנחנו מפנים אותך לבית חולים, תלך תטפל דרך הצבא, כי בלי אותו פורמולה אנחנו לא יכולים לטפל בך. וכשאתה מבקש את הפורמולה מהצבא? ביטחון שדה, אי אפשר להוציא את זה. ניר כבר אינו מסוגל להסתיר את הסוד. הוריו שנכנסים לתמונה תובעים מהצבא פגישה בהולה עם קצין רפואה ראשי, תת-אלוף חזי לוי. אנחנו מגיעים לפגישה, קרפ"ר מקבל אותנו בשולחן עמוס מזבד הארץ, כשסביבו יושבים 8 רופאים לפחות מהצוות שהשתתף בניסוי. קרפ"ר יושב ניחוח וזחוח ואומר, למעשה אתם צריכים להיות גאים בבן שלכם, הוא הציל את מדינת ישראל. אז האבא שלו אמר, אם יכולתי עכשיו לקום, אני הייתי נותן לו סתירה, כי הבן שלי עשה מעשה שהוא לא מציל שום דבר. תראה איך הוא נראה. והייתה נחישות של כל אנשי הצוות לשלול את הקשר שבין הניסוי לבין התגובות שהם רואים. כל פעם שהיה לנושא רשלנות, טעות בניסוי, לקיחת אחריות, קרפ"ר נורא נגרם מהנושא הזה. בסיום הפגישה, מבקש קרפ"ר מניר להתמודד עם סדרת ניסויים חדשה, מסוג שלא הכיר עד עכשיו. והופכים את גבו לאתר ניסוי קוסמופוליטי, הוא מנוקב כחברה, פאץ' טייסט, יש לו כמעט 42 קוביות, ועל כל אחד ואחד מהם מוזרקים חומרים אחרים משונים מגוונים, ושוב, באותה עת נראה לי שזה חלק מהטיפול. עדיין הם ניסו לברר, אולי אני אלרגי לאפטרשב, לבוס, לפסטה, אני לא יודע מה. הם חשבו שאני אולי אלרגי לסוג מאכל בכלל. אחר כך אני פשוט חושבת על זה, אני אומרת, איזה איוולת, למה הסכמתי בכלל לשלוח אותו? לקבל עוד חומרים, על עוד חומרים שכבר ניתנו לו בלאו הכי. הוא היה צריך להוכיח את חפותו, הם לא מלכתחילה ידעו שהוא נושא את מה שהוא נושא בעקבות הניסוי הראשוני. פרופסור אריה אינגבר, הרופא האחראי על ניסוי המדבקות, מוצא שניר רגיש לשני חומרים, אחד מהם פורמלין. בהמשך עוד התברר שפורמלין הוא אחד החומרים שהוזרקו לניר בניסוי. פורמלין זה חומר ששימוש בו בתכשירים שבמגע עם בני אדם, או שכמעט, או שבכלל לא קיים, או שאפילו אסור. ובאותם ימים, כל מה שעניין אותי זה לקבל את התשובה מאותו דוקטור שיגיד לי, כן, יש את זה בניסוי. אבל אף אחד לא מסכים לאשר לניר שפורמלין הוא אחד ממרכיבי הניסוי. הוא מנסה פעם אחר פעם לקבל תשובות. כך הוא נשמע בשיחה שהקליט עם אחד מרופאי הניסוי לפני כשנה. אושרי, מה נסגר עם התשובה? 2.5 אני הולך כמו מצורע הרי. אם זה כן, תגיד לי כן, אם לא, זה לא, זה לא כמו של עולם. זה לא תומר בידי, אני צריך לקבל אישור כדי להגיד את זה, אני לא... אישור ממי, אושרי? אישור בשביל להוציא את המסמכים שמה שמורכב מהניסוי, זה ברור לי, זה רב מעלה. אבל בין לבוא ולהגיד לי, כן, זה נמצא או זה נמצא, אני לא מבין מה הבעיה. אני לא מבקש שתוציא, אושרי, אני מבקש רק משפט, כן או לא? לא יכול, נו מה אתה רוצה, אני מבין מה שאתה מרגיש, נו מה, אם הייתי יכול, הייתי משחרר, ואני לא יכול. לניר נגמרת הסבלנות. בדרך לא דרך הוא מצליח לקבל לידיו את התיק הרפואי הסודי. הוא מגלה שם את מה שניסו להסתיר ממנו. אותו פרופסור אינגבר שבדק אותו בהדסה כותב באופן מפורש שהפורמלין הוא חלק מהניסוי. ומה שחשוב מזה, חוות הדעת שלו קובעת שקיימת אפשרות מעל ל-50% שמחלת האור של ניר נגרמה עקב ביצוע חיסונים חוזרים. ואז ניר עולה גם על המסמך הזה,
שדומה לאחד שכבר נמסר לו בעבר, אבל לא ממש דומה. מתברר שמישהו מחק את השורה הכי חשובה. שימו לב, המסמך בצד הימני של המסך הוא המסמך הסודי. במסמך מצד שמאל של המסך, השורה מתחת לתמונה חסרה. לא ניתן לנתק קשר בין התופעה לבין החיסון. כך במפורש כתוב. אבל את השורה הזאת, מישהו דאג כנראה להוריד בכביסה. כשיצאתי מקרפר אמרתי לו, תדע, אני יוצאת ממך, ותדע כל אם עברייה שהיא שולחת את בנה לצבא, היא אכן לא שולחת אותו רק לצבא. אני תמיד גוננתי על בני עם מסכת ברכות, והברכה האולטימטיבית הייתה שאלוהים ישמור אותו מאויביו, אבל לא תיארתי לעצמי שהאויב הוא בפנים בכלל. זו הייתה תחושה קשה מאוד, לשלוח ילד ולדעת שהם מתנכלים לו מתוך המערכת, שהוא לא בטוח בתוך המערכת. בסופו של דבר, למרות ההבטחות, מגלגל קצין הרפואה הראשי את ניר לתחנה בירוקרטית נוספת, הבעייתית מכולן. אגף השיקום. ברור לגמרי שכאשר אדם נפגע עקב השתתפות בניסוי, אם הצבא איננו יכול לפרט ממה האנשים האלה נפגעו, אי הפירוט, הפיכת הנפגע לנכה מבחינת יכולת ההוכחה שלו, מחייב את הצבא לעטוף אותו באהבה ובחיבוק, להכיר בכל הפגיעה שיש. אמרנו, לא רוצים כסף, לא רוצה מכונית, לא רוצה תו חנה, לא רוצה כלום. רוצים טיפול. אגף השיקום מעניק לו 10% נכות בלבד. הוא מצרף אמנם המלצה לטיפול רפואי צמוד מטעם מערכת הביטחון, אבל בפועל הוא נשלח שוב לטיפול בקופת החולים הקרובה לביתו, שם לרופאים אין את הידע הנדרש לטיפול בו. ניר יצטרך כנראה להמשיך להילחם. ומה אתה חושש? מה יקרה עוד 10-15 שנה? הגוף לא ילחם בזה. חלקים אחרים יתחילו. אף אחד לא יודע מה יקרה. חלקים אחרים ייפגעו כתוצאה מזה. דלקות אחרות אולי. אולי כתוצאה מהפורמלין גם מחלות שאף אחד לא מכיר אותם היום. שמה שאנחנו רואים פה זה קצה קרחון. אף אחד לא ידע מה יקרה איתי עוד 10-15 שנה. ומי יענה לניר על השאלות שנותרו בלי תשובה? למה הזריקו ללוחמים את החומר בלי לספר מה עלול לקרות להם? למה התעלמו מתופעות הלוואי הקשות בניסוי האמריקני? למה הסתירו מסמכים שמעידים על קשר בין הניסוי לתופעות שנתגלו? למה לא היה מעקב ראוי אחרי הלוחמים שהשתתפו בניסוי? ולמה מערכת הביטחון מסרבת לקחת אחריות לגורלו של ניר? צריך לחקור את זה, שהבן של הצבא. אף אחד לא אמר לנו תופעות לוואי כאלה. היחיד קיבלתם את כל השבע? הייתי בטוח שאני אבוא, אמצא באמת שני בחורים שבאמת יש להם בעיות, תופעות, ואני פתאום שומע, גם לאחרים יש בעיות מעיים. זה יש לו כאבי ראש, זה יש לו מיגרנת, זה יש לו סחרחורות. בוא נגיד שאחרי שראיתי את התוכנית, כמעט כל זה לא ישנתי. רק ניסיתי לחשוב מה אמרו לנו ומה קרה, וקראתי את כל התגובות שהיו שם בפורום, לראות בדיוק, חיפשתי, אתה יודע, כל מיני דברים שמשיקים למה שאני מרגיש. עשרות טלפונים ומיילים זרמו למערכת עוד לפני שידור הכתבה. הורים מודאגים, אזרחים כועסים, גם בכירים מתוך מערכת הביטחון שמבקשים להכות על חטא. אבל בעיקר פנו חיילים. עשרות מתוך